היית צריך להמשיך. לא יכול. לא יכול? מספיק דמיון. אתה לא יכול? אז אתה לא יכול לעזור לך. למה? יש שיטה שאומרת, אם תעשה, זה יעבוד, לא תעשה, לא יעבוד. אבל אני עושה ולא מצליח. אבל השיטה שלי אומרת שכשכואב לך הגב, תמשיך, אל תברח. תקשיב, אתה נגיד, רוצה לרדת במשקל לדוגמה, אוקיי? אז אתה מתחיל לרוץ על ההליכון, עכשיו כדי לרדת במשקל, אתה צריך להגיע לקצב מסוים, שהדופק מתחיל לעלות, ואז אתה מתחיל לשרוף, נכון? עכשיו אתה, מה שאתה עושה, כל פעם שאתה מתחיל, איך שאתה מרגיש, אתה הולך טיפה להזיע, אתה רוצה יורד מההליכון. אז אתה אומר, תקשיב, אני בא לפה כל יום, אני רץ, רבע שעה, חצי שעה, ולא יורד במשקל. אומר, כי מה אמרתי לך? כשאתה מתחיל להזיע, עכשיו מתחיל לספור את הזמן. עכשיו מתחיל לספור את החצי שעה היומית. אתה אצליח, כאילו איך שאתה מתחיל להתאמץ, צ'ק, עזוב, אני לא יכול להבין, יאללה, הפסקה. אז איך אתה רוצה להצליח ככה? לא, זה שאני לא מנסה להזיע, אני לא יודע להזיע. אתה לא יודע להזיע? נכון. פרקטית. אתה רוצה עכשיו להזיע? כן. אוקיי. ששש. אני רוצה להסביר מה הנמשל של להזיע. אתה בעיקרון אמור לקחת מחשבות כתרגיל, לקחת מחשבות ולשאול את עצמך אולי זה לא נכון. וכל מחשבה שעולה לך בראש, לשאול אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון. עכשיו, עכשיו, אתה לא צריך לעשות כלום, רק תגיד אולי זה לא נכון. כאילו, אני לא אומר לך, תנסה להבין משהו, משהו, כלום, לא משנה איזה מחשבה בא, מי אמר, אולי זה לא נכון. עכשיו, אם אתה עושה את זה... לא הבנתי, אבל לא כל מחשבה שלך היא כן ולא, אני לא מבין. אתה חושב על קיר, מה אולי זה לא נכון? אולי, מה אתה חושב על הקיר? אולי אין קיר? כן. אוקיי, אולי אין קיר, איפה זה קדם אותי? אולי זה לא קידם אותי, אולי זה לא צריך לקדם אותי, לא משנה, כל מחשבה. סבבה. אולי לא, אולי זה קידם אותי, אולי זה לא קידם. לא משנה איזה מחשבה שאתה חושב, תשאל אולי לא. אולי לא. כן, בדיוק. אולי ההפך הוא הנכון. אוקיי. אולי ההפך. עכשיו, מה יקרה אם תעשה את זה? כלום. כלום? אלא, כמו אברבנל או כלום. יפה. אתה יודע למה אני לא רוצה מזה כלום? כי אתה מפחד להגיע לאברבנל. זה בדיוק התשובה לשאלה שלך. המישהו בהפסקה בא אליי, אמר לי, תקשיב, אני רוצה לחוות את זה, אני רוצה לחוות את זה. אמרתי לו, אל תשחק בגורל. לא, אני רוצה, אני רוצה. אמרתי לו, תקשיב, ארבע אנשים לפניך באו, ואמרו, אנחנו רוצים, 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 רוצים. לא. ואז כדי לא להיכנס לברבנל, הם פשוט הפסיקו להגיע. אמרתי לו, אין בעיה, אתה רוצה, אתה בטוח שאתה רוצה. רוץ. ישר, תקשיב, גם שלי נטפה, אני כואב לי, קשה לי. לא באו יותר, גלה אותם האדמה. כל בן אדם שעשה פה את הדאווין של אני רוצה ורוצה ורוצה, ברגע ששמו לו את ה... הרימו לו את הקורה למעלה, ישר פרש מהמרוצים. כמה הוא רצה קודם, כמה הוא באמת רצה? הוא לא רצה גם קודם, הוא רצה לחשוב שהוא רוצה. תעמיד את הכוונה. תגרו. עכשיו, מה זאת אומרת פרקטית לגביך, או לגבי כל אחד אחר? אם אתה נגיד לוקח את הרעיון שאמרתי, שכל מחשבה שעוברת לך, אתה שואל את עצמך, מה האמת, אולי ההפך נכון, ברמה הלוגית, שכלית, אתה מבין שאם תעשה את זה מספיק פעמים, אתה בסוף לא תחשוב שום מחשבה. כי כל מחשבה שתקפוץ, אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון, בסוף לא תחשוב על כלום. מאיפה המשיך? אם כל מחשבה שבאה, אתה לוקח אקדח, בטוח אולי לא, בום. בטוח אולי לא, יורה. זהו, מאיפה זה המחשבות? יבואו את היורה במות לפני שהם הופיעו. ברציונל, אתה מבין שאם עושים את זה מספיק פעמים, בסוף לא מופיעות מחשבות. אתה נגיד למה? למה אני רוצה את זה? למה, למה, למה? אבל אני אשקידה עם מחשבות? כן, אני מסביך את דמך. הנה, אני מסביך עכשיו, הנה, אני מסביך לך. אני מסביר לך. על הופעת המחשבות? על הופעת המחשבות? יש! על הופעת המחשבות. אני מסביר לך איך עכשיו. אני מסביר לך עכשיו איך. אם כל מחשבה שבאה, אתה תשאל אולי זה לא נכון, או תשאל למה אני חושב את זה, מי אמר אולי לא, אתה בסוף תראה שאתה מחליט איזה מחשבות לחשוב. אין מצב. יש מצב, אתה אומר, תבדוק. עכשיו מה שקורה, עכשיו מה שקורה בפועל, שבן אדם בא, יושב עם מצב. איך הולך להחליט? אתה אבל מחליט, מה זה יותר? מישהו מחליט? לא, לא יודע מישהו מחליט. זה קורה מעצמו? אולי. אז זה עצמו, זה אתה, אז אתה מחליט.
בסוף זה קורה. מישהו, משהו קורה מזה לקרות. קורה. מכלום. הכלום הזה, אתה יודע, קורה מזה לקרות. כן, אבל אתה יודע, אבל אתה בוחר איזה מהם. השאלה הוא לא מה שהבחירה שלנו. עכשיו בוא נתקדש. מה הבא? לא משנה, בוא נתקדם. אני רוצה להתקדם. אני רוצה להתקדם. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה היא שברגע שאתה מתחיל לשבת עם עצמך ולחשוב אולי ההפך נכון, מי אמר, מה האמת, למה אני רוצה, ושם מתחיל לבוא, אתה מתחיל להזיע. עכשיו, אתה לא מזיע במהליכון בחדר כושר, אתה מתחיל להזיע מפחד של מה יכול לקרות לכם, אתה תמשיך לשאול את השאלות האלה, נכון? אוקיי, נכון, עובדתית, נכון או לא נכון? אני חושב שכן. למה אתה חושב שכן? תבדוק, מתי שבתי מצליחה והפסקת לבדוק? כי הוא לא חייב, אתה יכול לענות לך. לא, כי הוא יודע מתי הוא פרש. הוא אמר שהוא עשה את מה שאמרתי לו, ואז הוא הגיע למבוי סתום והוא נעצר. למה מבוי סתום? תמשיך, נשאל, אולי לא, אולי לא, אולי כן, מי אמר, אולי אני לא בטוח ממה שאני יודע, אתה תשאל. אתה אומר, לא, אבל אני, מה הוא אמר לשאר? הוא אמר, או שזה לא ייתן לי כלום, או שאני אגן לברבנל, נכון? למה הוא חסר על הברבנל? כי במהלך החיפוש, הוא אמר, רגע אחד, אני יכול להשתגע. וזה הרגע שהוא עצר את החיפוש. אמת או לא אמת? אמת? אם אני כל דבר... אז ככה אחריות. לא, אם כל דבר אני אשאל למה מי אמר, מי אמר, בסוף אני כבר לא אמין לעצמי שאני אשאל, זה אני, זה אני. נכון, אז מה יקרה? ואז אם יתחו אותך לברבנל, לא יקרה כלום. כי לא לוקחים אותך. אבל מה הבעיה? אתה מפחד שאתה לא תאמין שאתה זה אתה, אבל עדיין כן תאמין שאתה זה אתה, ואז אתה כאילו לא תשלוט בעצמך, יקחו אותך לברבנל, אבל אתה תהיה מודע לעצמך כדי לדעת שלוקחים אותך לשם ולא תרצה את זה. אני מסביר לך, צריך לחצות את הנהר. תן לי עוד בדיקה. אני מסביר לך שכדי לצאת מהלופ, כל פעם שאתה מתחיל לפחד ממה הולך לקחות לי, יפה, עכשיו התחלת את התהליך. זה עד עכשיו זה רק היה משחק, רק היה חימום, מתיחת שרירים, זה רק היה פרסומות. עכשיו התחיל המשחק, ברגע שאתה מגיע למחשבה, שאתה אומר, אני רוצה לבדוק אם היא נכונה או לא, ואתה מתחיל לפחד, עכשיו אתה בכלל מתחיל לעשות מה שרצו מלכתחילה. מה אתה אומר? עכשיו אם אתה אמיץ, הנה, כבר מיטר, עוד לא יצא לקו כבר מיטר. אני חושב שהוא היחידי שמבין פה. מתחיל לנסוע באופניים, ואתה רואה שמניע לא קשה. שזה מניע קשה, הוא לא נוסע אותו. זה נכון אבל. לא, שזה אני חושב שהוא קטע. הוא מבין את זה גם הקטע של ההרזיה אפילו. אל תראו אותו ככה, הוא פעם היה ככה. אני מבין את זה בקטע של ההשמנה. בוא נגיד נדבר על השמנה. מתי אתה משמין? מה גורם לבן אדם להשמין? בגלל שכשהוא שבע, הוא מתאמץ לאכול עוד קצת. כאילו שהוא מרגיש שהוא לא צריך, אלא כאילו מתאמץ לאכול עוד קצת. ואז מה שקורה, שהמקיבה גדלה, אז פעם באה, הוא מלכתחילה כדי לסבור, הוא צריך לאכול יותר. ואז הוא יכול לעצור. לא, אבל עכשיו שהוא שבע, הוא אוכל עוד קצת. אז מה שקורה, הוא עומד להקיא. אבל לא, אל תקיא, אל תקיא. תחזיק את האוכל בתוכך, ואז המקיבה גדלה. אז פעם באה, כדי להגיע לסוף הראשוני, אתה צריך... עכשיו, איך אתה עובד במשקל? בדיוק הפוך. אוקיי, אתה מרגיש שאתה, אל תאכל עד שאתה שבע, טיפה לפני שאתה שבע תעצור. מה קורה? הקיבה מצטמקת, ואז פעם באה, אתה שבע בכמות יותר נמוכה. אותו דבר. טוב, מה אתה הבנת מה שאמרתי לך? הוא אמר שהוא נהיה עניין. טוב, מה את מבינה? היא הייתה חברשת, היא אפילו לא שמעה מה אתה אמרת. טוב, מה אתה הבנת? הבנתי. מה הבנת? הבנתי. אה? לגבי הדבר הזה, שזה כאילו... הוא אומר, אני רוצה לחוות את זה, תביא אותי לשם, תעשה לי. אתה משהו אחר לזה? כן, הבנתי, הבנתי. אתה משהו אחר לזה. הבנתי, מה? מה? אתה ביקשת שבא? לא, אני הבנתי. תן לנו לחוות את זה. אמרתי לך, אני תבצע, תחלט. אבל לא את זה. אז מה אתה רוצה לחוות? אמרת על מקור הרצונות? כן. ומה היית לפני שהיית? נכון. איך זה קידם אותי ה... מה זה מקור הרצונות? מקור הרצונות זה בעצם לשאול את עצמך למה אני רוצה.
אם תשאר מספיק פעמים להם, על איפה תגיע? זה מקור, רצונות. עכשיו, אם אתה רוצה לדעת מה היית לפני שהיית, אתה אומר, אני קיים, למה אני חושב שאני קיים? ככה, כל עולם, למה אני חושב שאני קיים? אולי לא קיים, למה אני חושב שאני קיים? אולי לא קיים. בסוף, זה יגרום לך להיעלם, ואז אתה תהיה מה שהיית לפני שהיית. מה? מה? הסברתי לך. אמר, לא. הוא רוצה שתגיד אותה כל ככה, ושאתה תגרום עכשיו לחוות כמה הוא רוצה לשבת כמה רגל לרגל. הוא רוצה שאני אעשה לו כישוף, שאני אעשה לך כישוף. הוא לא רוצה להתאמץ. הוא רוצה כישוף. עכשיו, זה לא שאני יכול לעשות כישוף ולגאול אותך. אני יכול להגיד, אוקיי, תבין ותבין, בסדר? אבל מה זה ייתן לי שתבין, בלי שיהיה משחק? אתה יכול? אפשר, אתה יכול. פרינציפ לא. אבל מה זה ייתן לי? מה לי יצא מזה? כמה אתה רוצה? נגיד שתן לי את כל מה שיש לך. מה זה ייתן לי? הרי מהמקום שאני יכול להגיד תבין ותבין, אני גם לא צריך שתיתן לי כלום, אני גם יכול להגיד לך תן לי את מה שיש לך, ואתה תיתן לי ועדיין שלא תבין. מהמקום שאני שולט במה שתבין, הרי אני גם יכול לגרום לך לתת לי את מה שיש לך, בלי שתרצה, נכון? אז מה אתה חושב, שאתה עושה לי את מה שאתה עושה לי? עכשיו, מה הוא שופח? אני רוצה להסביר משהו. שהוא אומר, אני רוצה שתיתן לי להבין או משהו כזה, נכון? עכשיו, מה אתה בעצם? אתה משחק אותה, כאילו אתה עבד. כאילו, אתה שוכח שאתה סוג של אלוהים. למה אתה סוג של? למה סוג של? כי מהבט משם גם אני אלוהים, אני יכול להחליט למה הוא יבין. אבל מבט מסוים הוא אלוהים, הוא יכול להתקיד לי, לא נכון, אתה לא יכול להחליט למה. למה אתה לא סוג של? מה? סוג של במובן שאולי היחידי. אתה סוג של אלוהים כי יש עוד כמוך, אבל אתה עדיין אלוהים, אתה יכול להטיל וטו, אבל עוד אנשים יכולים להטיל וטו. מה שאני בעצם בא להגיד, שלי אין אינטרס לעזור לך בלי שתתאמץ. למה? למה שלי אינטרס? למה לא? אפילו כשאתה מתאמץ מה האינטרס שלי, כל שכן וכן וחומר, אם אתה לא מתאמץ מה האינטרס שלי. מה האינטרס שלכם? כן אינטרס. נכון, זה גם שאלה. אוקיי, זו שאלה מעניינת. אבל אם הוא לא מתאמץ, אז בכלל מה האינטרס? זה כמו, טוב, קח את הפלאפון, תזיז אותו ימינה. בסדר, תזיז אותו ימינה, מה זה נתן לי? אבל מה האינטרס? של הפלאפון לא חם? מה אכפת לי? אם הוא כן מתאמץ, אז בכלל מה האינטרס? לא. אם הוא מתאמץ, יש לנו משחק. זה שאלה אחת. אז זאת עונה לך. זו שאלה אחרת. עכשיו, אם אתה לא אוהב לשחק את המשחק הזה, אתה יכול לסיים אותו בכל מה שאתה רוצה. איך אתה מסיים אותו? אתה פשוט אומר, אני לוקח אחריות, רץ את סוף הסיפור, וסיים, ונסיים את המשחק. זה כמו נגיד שיש סאדו מזו כזה, נגיד שמרביצים לך, אבל אומרים לך בכל שנה שאתה רוצה. אומרים לך, אם אתה רוצה לסיים את זה, יש איזו מילה שאתה צריך להגיד. עכשיו אתה צועק וזה וזה, אבל מה אתה צועק? הרי אם אתה רוצה לסיים את זה, תגיד מה את המילה, צא את המשחק. אולי שכח. אה? תגיד שחד, תגיד. אז תוציא את הפתק מהכיס. אבל זה יחד, אתה אומר, שחד, אתה אומר, שחד. תנסה להיזכר, כשזה חד מספיק, אז תצחק את כל האפשרויות, עד שתביא את האפשרות הנכונה. אני רוצה להסביר את המהות, אני רוצה להסביר את המהות, שהוא אומר לי, תיתן לי להבין, בלי להתאמץ, אני דבר הזה, הוא רוצה בלי להתאמץ. עכשיו, לצורך העניין, אם העולם יעבוד באיך שאתה רוצה, אז לא יהיה עולם. עכשיו, תמיד שלא יהיה עולם, מה אכפת לי? אבל אם באמת לא אכפת לך שיהיה עולם, אז גם כן מה השאלה, אז יאללה, רוץ לסוף התהליך, מה אכפת לך, לא יהיה עולם. רגע, יכול להיות, יכול להיות. אני מבחינתי, למה לי לגרום לא להבין בלי להתאמץ, למה לי? כי זה צריך לבוא ממנו. לא, לא צריך, לא, אין בצריך. אם אני, אם ימאס לי מישהו לא מבין, נגרום לו להבין, גם בלי שהוא ירצה. אבל כרגע טוב לי מישהו לא מבין. מה אם כן? אתה יכול להישלח לגלות. יש פה עניין שרבי נחמן ניסה להסביר אותו בזמנה. הוא אמר כזה דבר, הוא אמר, אני יכול להביא את המשיח, הסיבה שאני לא מביא אותו, זה כי דיו לעבד להיות כרבו. זאת אומרת, אם אלוהים, הוא אומר, אני יכול להביא את המשיח, אבל אם אלוהים לא רוצה שאני אביא את המשיח, אז מה, אני אלחם באלוהים?
ואת אני יכול להביא את המשיח, אבל אני עובד אצל אלוהים. אלוהים אומר לי, אם אני מגיע להביא את המשיח, אני אביא אותו. אלוהים לא רוצה, מה אני, כאילו כמו העבד אומר, יש לי כוח לעשות את מה שהמלך יכול לעשות, גם אני יכול לעשות. אבל אני נאמן למלך. אם המלך לא רוצה, אז אני לא עוקף את הסמכויות שלו. אבל אם זה המלך שיש לו שהוא עבד, אם הוא עבד שהוא מלך... כל שכן, זה קל וחומר, שהמלך שלא רוצה שיבוא משיח, זה הוא בכלל. כל שכן שהוא עצמו לא באמת רוצה שאני אעזור לו. ויכול להיות שגם המאמץ הגדול הזה שהוא מדבר עליו, בכלל אין מאמץ, הוא רק עושה מזה מאמץ, זה לא באמת קיים. בעיקרון, הוא גם לא צריך להתאמץ, הוא מפסיק להתאמץ, הוא יגאל. נכון. אם אתה תחליט, אני יותר לא מתאמץ בכלום, גם כן אתה תגיע ישר לסוף הסיפור. מה זה אומר פרקטית לא להתאמץ בכלום? כשקורה לך משהו, אתה לא מתאמץ לחשוב אם זה טוב או רע. במקום כל פעם לחשוב, רגע, זה טוב לי? זה לא טוב לי? תפסיק להתאמץ כל הזמן לחשוב למה אם זה טוב או רע. סליחה, שקורא לך משהו, אוטומטית כשאתה הולך ברחוב, קורא לך משהו, רגע, זה טוב, זה לא טוב. אני צריך לפחד מזה, לא צריך לפחד מזה, אני רוצה את זה, לא רוצה את זה. תבדוק. כל דבר שעובר לידך, אתה אינסטנקטיבי, אתה מודד לי, אני רוצה את זה, אני לא רוצה את זה, רגע, אני צריך להגיע לשם, אני צריך להגיע לפה, תפסיק להתאמץ כל הזמן, תפסיק להתאמץ. תעצור, תגיד, לא אכפת לי, מה שקורה קורה בזה, לא מתאמץ אותו בכלום. לא אכפת לי, טוב, רע, אני רוצה, לא רוצה, לא מתאמץ. זהו, אדם, שאלת את המשחק. מה אתה אומר? טוב, מי הבין? מה את הבנת? אז למה דיברת? דברי, תגידי משהו. טוב, מה את הבנת? בעניין שדיברנו עכשיו. שצריך להתאמץ. או לא להתאמץ בכלל. ושאם עוצרים כשצריך להתאמץ, אז לא מגיעים. אני גם לא מתאמצים בכלל. משהו כזה. אבל מה שלא הבנתי זה דבר אחר. אתה יכול לגרום לו להבין? ואין לך אינטרס לגרום לו להבין? כרגע לא בא לי. כרגע לא בא לך? ואם יבוא לך? אז אני אגרום לו להבין. ומה זה תלוי אם יבוא לך או לא? ברצון שלו? לא, מי אכפת לי מה הוא רוצה בכלל? זה מה שאני רוצה. ומה שהוא רוצה לא... מה שהוא רוצה זה בעיה שלו. אני דואג לרצון שלי, לא לרצון שלו. באופן יחסי, הרצון שלי גם קשור איכשהו לרצון שלו. אבל באופן עקרוני, בסוף מי שייך לי את זה הרצון שלי, זה הרצון שלו. זאת אומרת, ככל שהוא ירצה יותר, הוא מגדיל את הסיכוי לכך שאני אעזור לו להתקדם יותר. כי עובדתי, דובר שאני מדבר איתו, לא עם מישהו אחר. למה? כי הוא באופן יחסי רוצה שאני אקדם אותו לעניין. אם הוא יראה שהוא... אבל תראי, הוא אמר קודם תקדם אותי, אמרתי לו, בוא נקדם אותך, עכשיו הוא אמר, טוב, אני פרמדיף שם בדיכאון. אז מה הוא בעצם אומר? אני לא רוצה. אבל זה שהוא אומר אני לא רוצה, עכשיו הוא צריך לשלם שכל פעם בא שהוא יגיד שהוא רוצה אני לא יודע, אבל אתה שאתה לא רוצה. כשהוא יראה לי שהוא רוצה, נקדם אותו. אבל אתה אמרת... אני עושה לו מבחן, הוא לא אומר שהוא רוצה. אבל אתה אמרת שיש משחק. נכון. כל עוד יש משחק, אז יש לך אינטרס. יש לך אינטרס, כאילו אתה נהנה מהמשחק. נכון. אז... יכול להיות שפתאום אני אחליט שאני לא רוצה לשחק, נמאס לי לשחק איתו, יאללה, תשחרר אותו וזהו. זה לא עושה תלוי. ואם כולם יפסיקו לשחק, זאת אומרת, אם כולם בבת אחת... תמיד יישארו כאלה, שיהיו חוטבי עצים ושווה מים. אז נעשו שמישהו מעמיד פנים... אז תמיד זה קרה, זה אפשר... אין אפשרות שקורא לי. אין אפשרות. לא, אני שואל... אין אפשרות. אם תרצה תהיה אפשרות. לא ינחה על העולם. יהיה, ובכל זאת. אל תדאג לעולם, אתה תעשה את שלך והוא יסתדר, ויהיה בסוף עולם, בכל מקרה. עכשיו אתה עומד ברחוב, יש את אלה שיושבים ליד הכספומט ומבקשים לך צדקה, אתה מכיר את זה? איך שאתה הולך לכספומט, אנשים ליד, כדי שלא תגיד שאין לך, נכון? אבל מצד שני, אתה אומר, אתה רוצה כסף? בוא בבקשה תעבוד אצלי, אני אתן לך כסף. לא, אני לא רוצה לעבוד. אז למה שאני אתן לך כסף? מה, כסף בכספומט בא מעצמו? ושקודם עבדתי, למה שייתן לך, מאיזה סיבה? נכון? עכשיו, אתה יודע כמה אני התאמצתי להבין את מה שאני מבין? אתה אומר, תקשיב, תן לי בחינם. מה קרה? מאיזה סיבה? זה גם לא בחינם, אחוז שני, מה זה? מי שישמע כמה אתה משלם?
אבל עכשיו בהיגיון, אני התאמצתי פי מיליון ממך. אתה כאילו בא למישהו כמו אלוקה, אומר, תקשיב, אתה יודע, אוקיי, לא כמו אלוקה, אלוקה, בסדר? לא, שלא תגיש לא נעים. בא בן אדם, התאמץ, ישב עם עצמו, חפר, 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 עבר על מה שעבר, הבין? תקשיב, תעשי טובה תגלי לי לפסוד. מה קרה? אני ישבתי, בדקתי מיליון נוסחאות עד שמצאתי את הנכון, אתה רוצה שיגלה לך אותו ככה? למה לא? למה לא? למה כן? למה לא? למה לא? אתה היית מגלה למישהו? אתה היית נותן למישהו? אולי כן. כן? אולי כן. הנה, שם לה אולי כן. אולי כן. אתה עכשיו עובד מהעלות החמה לצד השעה ומרוויח כסף. בא מישהו אומר, תן לי. את הנוסחה. כן, את הנוסחה. אתה נותן, אתה אומר, למה שרק לי יש? לכולם יהיה. לכולם. מאוד. אני אבל, נתת לי אותה כי ידעת שאין לי מה לעשות איתה, נכון? למה? כי אני רוצה משחקים אחרים. לא משנה, גם נתת מלא ברירה. אבל אני מדבר ברמת העיקרון. הנה, התאמצת, גילי את הנוסחה, למה אתה שומר אותה אצלך? תגיד, זה באמת אפשרי אדם? זה באמת אפשרי? מי שאפשרי? לגאול בן אדם מסורב ככה? גם במקבל את הנוסחה. כן, אפשרי. להרוג אותו. אני יכול להגיד לו משהו? אמרתי לו שכדי לעזור אני צריך להרוג אותו. הוא אומר לך, אתה לא צריך להרוג אותי, אם זה שאתה חי. הנה, מה הוא עכשיו אמר? צריך להרוג אותו. הוא משה רבינו. כמה שאתה מפחד למות, יש פחד יותר גדול מזה. אם אתה תתחיל לשאול את עצמך את השאלות הנכונות, אתה תפחד פחד יותר גדול מלמות. למות זה, למות זה תשכח שפחדת מזה פעם. מה זה למות? למות. יש פה פחד יותר רציני. שאתה יכול להיעלם לגמרי. כשאתה יודע שאתה תפסיד להתקיים, זה פחד יותר גדול מלמות. מה אתה רצית לשאול? אני יכול להגיד לו משהו? כן. שהוא לא חשוב בכלל. אבל אני אסתכל... לא, תגיד, אם אולי קשור, אולי אתה חושב עליו. אני אסתכל על התפריט, לא נמצאים. הוא רק מסתכל על התפריט. הוא רק עושה את התיאור. סליחה, לא, אני חושב שככה. אני טועה לגמרי את פעמים. סתם, אתה משהו, אבל אתה אומר, תדע משהו, תעלת. עכשיו יש פה... אני מנסה להסביר לך את מקומך. אתה תקשיב, יש פה... כאלוקה? אה? כאלוקה? לא, אתה יכול לבחור לא להיות אלוקה. אתה יכול להגיד, אני מעכשיו עובד בשביל מה שאני מקבל. מה זאת אומרת? פרקטית, אתה מתחיל להזיע. אתה רץ להליכון, מתחיל לפחד, נכנס פנימה. אתה נכנס פנימה. אתה לא עושה את זה בשבילו, אתה עושה את זה בשבילך. ואז אתה יודע שאתה הרווחת את זה בזכות ולא בחסד. אם אני עושה את זה בשבילו, אתה לא עושה. לא משנה, אני מסביר בזכות ולא בחסד. מה ההבדל? כי אם הוא יתאמץ, אז הוא יבין, הוא בכל מקרה יבין, אבל אז הוא יגיד, אני התאמצתי. למרות שבאופן יחסי, לא משנה כמה הוא יתאמץ, הוא יתאמץ פחות ממני נגיד. אני התאמצתי פחות מזה שהיה לפני. למה? כי יחסכו לי מאמצים נוספים. כי לך אמרו לפחות באיזה כיוון להתאמץ. באופן יחסי חסכו לך מאמץ. ויבוא יום שאתה תתלונן למה חסכתי לך מאמץ. אתה תגיד, למה גילית לי? למה גילית לי? למה לא נתן לי לסבול יותר? למה? כי על כל טיפה סבל הוא גם הולך להזדקות אחר כך, נכון? כן. נו, אז הוא אומר לך, חבל שלפני כן לא סבלתי עוד קצת. אז תסבול עכשיו. כן, אפשרי, זה כבר לא יהיה אפשרי, אבל... האם זה מחויב שאני צריך להתאמץ? טוב, עכשיו אני רוצה לספר עוד סיפור. יש ברבי נחמן סיפור נוסף, שמה שמסופר זה כזה דבר. רבי נחמן אמר, התורה שלי, על התורה שלו, שזה גם רלוונטי למה שאני אומר, זה בגלל שהיא בכלליות, היא מדברת באופן כללי, אז הוא אומר, זה כמו איכלות, שאתה כאילו נכנס לאיזה ארמון, תסבירו את זה עכשיו, אתה נכנס לאיזה ארמון, לאיזה חדר, ואז פתאום, אתה נכנס לחדר, ואז פתאום אתה רואה עוד 100 דלתות. ואז אתה נכנס לאיזה דלת, ופתאום יש לך עוד 500 דלתות. אתה נכנס לאיזה דלת, יש לך עוד 1,000 דלתות. זה כאילו אתה עובר מאחד לאחד, ואתה כאילו לא יודע, רגע, לאיפה להיכנס, להיכנס לשם, להיכנס לשם, לא יודע, יש פה המון דברים.
כי כל דבר קשור לאיזה דבר, ואז פתאום אתה נכנס לפה, אתה רוצה משם, ואתה אומר, רגע, אני לא יודע, דלת הילד, יש, עכשיו, מה שרבי נחמן אמר לרבי נתן, הוא אמר לו כזה דבר, הוא אמר לו, אני אתן לך לטייל בכל ההיכלות של התורה שלי. שהוא אמר לו, אני אפתח לך את השערים, ואתה תוכל להיכנס ולטייל, ויפתח לך השכל, ואתה תיכנס לשערים ותטייל. הוא אמר לו, מה הכוונה? הכוונה היא שברגע שאתה מבין את ההקדמות, ברגע שבן אדם, נגיד, לומד את הספר תולדות אלוהים, דוגמה, ומבין, או את הספרים האחרים, נגיד, ומבין הקדמות, כי כל הספרים האלה זה רק הקדמות, זה רק רולס, חוקים שלפיהם עובד המערכת, ברגע שאתה מתחיל להבין הקדמות, אתה פתאום מתחיל להבין מלא דברים. אתה אומר, עכשיו הבנתי את זה, הבנתי את זה, הבנתי את זה, הבנתי כל מיני דברים. ומפתח לך פתאום מלא חלות, מלא דברים, מלא תהליכים דברים, מלא דברים. אבל רבי נחמן אמר, למרות שאתה תטייל שם, זה עדיין לא יהיה שלך. כי כשאתה תטייל בהיכלות, אתה תרגיש שאתה מטייל בארמון, אבל של מישהו אחר. זה לא שלך. נכון שאתה אומר, איזה ארמון יפה, איזה כיף לי פה, ואתה אומר, כן, אבל זה לא שלי. כאילו, זה לא רשום על שמי, זה של מישהו אחר בהיכלות. והוא אמר לו, ואני רוצה שזה גם יהיה שלך. כאילו, זה לא מספיק רק שתטייל בהיכלות, אתה גם צריך להגיד, אני בניתי אותם. במובן שכשאתה בשכל שלך אתה מטייל בכל מיני דברים, אתה כאילו אומר, אני בניתי אותם, שאתה כאילו רואה את הדברים, הפרספקטיבה שאתה אלוהים, שאתה חוקקת את החוקים, אתה בראת את העולם, אתה בחרת מה לחשוב, אתה הגדרת את ההגדרות, הכל. כאילו, אתה בראת את ההיכלות שבתוכם אתה מטייל. ואז הוא אמר לו, אתה חושב שאתה תקבל את זה בזכות המצוות והמעשים טובים שלך? אתה חושב כאילו שאתה תגיע לזה? הוא אומר לו, לא, אתה לא תגיע לזה בזכות המעשים טובים שלך, רק בגלל שאני רוצה כך. כאילו, אל תחשוב שבגלל המאמץ שלך אתה תקבל את זה, רק הוא מתנת חינם. אבל בצד שני הוא אמר לו, אתה חושב שאני, הוא אומר לו, אני לא, אתה לא יכול בלעדיי, אבל גם אני לא יכול בלעדיך. זאת אומרת, אתה לא יכול לעשות כלום בלי שאני אתן לך את הכוח לעשות את זה, אבל מצד שני, כדי שאתן לך את הכוח לעשות את זה, אני צריך אותך שאתה תגרום לתת לך את הכוח לעשות את זה. מה זה אומר פרקטית? זה דוגמה, מה זה אומר פרקטית? מה זה אומר פרקטית? מה זה אומר פרקטית? הדברים לא מוחלטים, אבל מה זה אומר אופן יחסי? לא, לא, שנייה. דברים לא מוחלטים שאני הולך להגיד, אבל אני יכול לראות אופן יחסי. לדוגמה, הוא בלעדיי לא יכול. אני לא יכול, הוא יכול לעשות הרבה דברים, אוקיי, אבל יש דברים מסוימים שבלעדיי אתה לא יכול, מה לדוגמה? נגיד, להבין את עצמך, אתה לא יכול בלעדיי, למה? מה הסיכוי שתשב עם עצמך ופתאום תחשוב לשאול את השאלות הנכונות? אתה יודע, מיליארד אנשים לא חשבו על זה קודם, מה הסיכוי שאתה תחשוב על זה? אפס, עכשיו, תסתכלו טוב טוב, יש פה גם סוג של רעיון שאפשר לעשות איתו משהו. הוא בלעדיי לא יכול, כי הוא צריך אותי שנגיד לו מה לשאול את עצמו. אבל אני בלעדיו גם לא יכול, כי אני לא יכול להגיד לו מה לשאול את עצמו, אלא אם כן הוא שואל אותי מה הוא צריך לשאול את עצמו. זאת אומרת ככה, אתה לא יכול לעשות שום דבר בלי שאלוהים ייתן לך את הכוח לעשות אותו. אבל אלוהים לא יכול לתת לך כוח לעשות משהו בלי שאתה תגיד לו, תן לי את הכוח לעשות את זה. עכשיו, אז ומי נתן לך את הכוח להגיד לאלוהים, תן לי את הכוח? גם אלוהים, בסדר? אבל אף על פי כן, כל מה שאני מדבר לך עכשיו לדוגמה, זה מפתח לך את החשיבה. אבל לא יכולתי לדבר איתך את זה בלי שאתה עצמך היית שואל את השאלה. זאת אומרת, מה שאתה בעצם יכול לעזור לעצמך מולי, זה לשאול יותר שאלות. עוד פעם, עכשיו ברמה העקרונית, אתה יכול בלעדיי ואני יכול בלעדיך. פעם אתה תחליט, אתה תבין את עצמך, ואני אם אני אחליט, אני אגיד מה שאני רוצה, בלי שתביא שאלה לפני. אבל ברמה היחסית, אתה לא יכול להסתדר בלעדיי, כי אתה יודע מה, עכשיו תחכה 50 שנה עד שתבין משהו. ואני לא יכול להסתדר בלעדיך במובן שאני לא יכול לגלות לך שום אינפורמציה בלי שאתה תשאל ותתבונן בה. בעצם הוא מספק לך את המפה. הוא סוג של טריגר עבורי לתת לו אינפורמציה. כן, נותן לך את הנקודה. זה נקרא מה שנקרא התערותא דילטטא. התערות תחתונה, יש התערותא דילטטא, התערותא דילטטא. יש התערות מלמעלה, התערות מלמטה. כדי שאתה תקבל משהו, אתה צריך לבקש אותו. שזה קשור למה שאת אמרת, האם הרצון שלו משפיע על הרצון שלי. אז באופן מוחלט,
הוא לא תלוי בי, הוא אלוהים, כשהוא החליט שיהיה לו טוב, יהיה לו טוב, זה לא קשור אליי. ואני אלוהים, כשאני החליט שיהיה לו טוב, יהיה לו טוב, זה גם לא קשור אליו. אם החליט שיהיה לו רע, יהיה לו רע, וגם לא משנה, לא יכול לעשות כלום, למרות שהוא החליט שיהיה לו טוב, אם אני החליט שיהיה לו רע, יהיה לו רע, אם הוא החליט שיהיה לו טוב, יהיה לו טוב, איך זה יכול להיות, זה שאלה אחרת, כי זה דבר היפוכו. נכון? איך יכול להיות שאם החליט שיהיה לו טוב, יהיה לו טוב בלי תלות בי, אם אני החליט שיהיה לו רע, יהיה לו רע בלי תלות בו. ואם הוא החליט שיהיה לו טוב, איך זה יכול להיות? זה שאלה. הקלון הזה הוא טוב. זה שאלה. אוקיי, אבל אף על פי כן, באופן יחסי, הרצון שלי כן תלוי ברצון שלו. זה עדיין האחד שלך, לא? זה עדיין האחד שלך. כרגע באופן יחסי זה אחד שלי. מה האמת? שזה גם אחד שלו, רק לא יודע שזה שלו. אם זה חלום, ואני יודע שאני חולם, אז אני האחד שלי, אבל זה גם שלו, רק הוא לא יודע שהוא חולם. אם הוא יודע שהוא חולם, הוא יודע שהאחד של שנינו. אבל הוא אומר, לא נכון, זה לא שלי, מה אני עשיתי את כל זה? אני אומר, טוב, זה לא שלך, בוא אני אגלה לו, בוא אני אעשה את זה שלך. מה אתה אומר? מה אתה אומר? בקשור למה? בקשור למה שדיבר. מה זה כרך, מה אתה לוקח לזה עבורך? מה זה אומר לגביך מה שדיבר? לא, אתה לבדוק אם זה את האמיתית שלי. אם זה את עצמי. עכשיו, באופן יחסי, יש משחק. אני לא אומר לשום מקום. למה? באופן יחסי, זה תמיד באופן יחסי. כאן אני בוחר את המשחק, וגם אני למהר. שכר מצווה מצווה, יש זמן בין המצוות, לא אומר לשום מקום. אם דחוף לך לסיים את המשחק, אז תתחיל לרוץ. תרוץ, אני לא אמנע ממך. ואם אני אמנע ממך, זה לא משנה, אם תרוץ מספיק מהר, אתה יכול להחליט שאתה רוצה לצאת במשחק. יש נגיד, הוא, יש לו נגיד משחק עם עצמו של חרדות. אתה מחדש לו חרדה, מחדל לו חרדה, ויש לו ככה וככה, משחק. אם הוא החליט, נמאסתי מהמשחק, אז אני עושה לו עכשיו סוף, הוא יעשה לו סוף. אבל לא החליט שהוא עושה לו סוף. המשחק, אני ככה וככה, הוא אומר, הייתה לי חרדה חדשה, פתאום אני לא הייתה חרדה, משחק. הם רעילים, נמאס לי במשחק החרדות, לא רוצה יותר חרדות, לא רוצה להיות דופשך ולא הוקצך, זהו. אם אתה לא רוצה את משחק החרדות, אז אפשר לסיים אותו. אבל החרדות האלה גם נותנות לך כיף ומעניין, ורגע, מה יהיה? מי יהיה חרדה? לא יהיה חרדה. איך אני אפתור את החרדה? וואי, אני אגיד שיש לי חרדה, אני שתייחס אליי. לא מנקר. הקטע שאם היית אומר לי, זה לפני כמה שנים שאני בחרדות, לא הייתי מאמין למה שאתה אומר. לא הייתי מאמין למה. אבל היית מאשים אותי על זה שאני מאשים אותך שאתה רוצה בחרדות. כן, כי זה היה לא הגיע, למה אני מבין למה שאתה אומר? באופן יחסי. כמה שנה קורס חוזר? כמה שהוא רוצה, כמה שהוא רוצה. תשובה, תלוי בו, תלוי בו, תלוי בו. מצד שני, אלא תלוי בי, כי אני נותן לך את הזרז לרוץ יותר מהר. בסופו של דבר, אם היית חושב שזה תלוי בך, גם באותה שאלה. גם אם זה לא, אבל אני עדיין רוצה לסרוק, אני עדיין רוצה לסרוק. אז אנחנו מספקים משחק, אני לא תמיד שאלה לך, אני לא אומר לך. ישים לזה סוף. כן, אבל מי החליט מתי תחליט? לכן חלק מהמשחק זה שאני אומר לך תחליט, תחליט, אני לא רוצה, תחליט. עד שאני מנסה לשחק את המשחק שלי שלך, שזה המשחק ההוא, ואז אני לא משחק בכלל שום משחק. ומה עשיתי? התעייפתי. באופן יחסי, מה שאני עוזר לבן אדם זה לעשות את מה שהוא צריך לעשות לבד והוא לא עושה. בהנחה שאתה רוצה לראות שהכל משחק, אתה צריך לעבור מסלול מסוים. שכלי, שאתה אמור להבין מה קורה לך במוח כשאתה רוצה, מה קורה לך במוח כשאתה לא רוצה, מה גורם לך לאהוב, מה גורם... אתה אמור להבין את זה מתישהו, אם אתה רוצה להבין שזה משחק. אם אתה לא רוצה להבין שזה משחק, תמשיך הלאה, וכשטוב לך תהנה, כשרע לך תסבול וזהו. אבל אם אתה אומר לו, אני רוצה לראות, אני במו עיני רוצה לראות את המשחק, אני רוצה לראות שזה לא רק משנה אם אני אוהב או שונא. רוצה לראות את זה בעין, לא רוצה להאמין, רוצה לראות פיזית
שבאמת זה חלום. אתה אומר, כל המציאות עושה אותה לדרש, אתה באמת יודע שזה חלום, נגיד. אתה אומר, לא רוצה להאמין לזה, אני רוצה להתעורר, להסתכל למטה, לראות, זה חלום, זוכר, עכשיו הפתק, תחזור, כל פעם שאתה רוצה, תוציא את הפתק, חלום, הוכחה, תיעוד, הכל. וכל פעם שאתה רוצה, אתה יכול להתעורר. עכשיו, בשביל הדבר הזה, אתה צריך לעבור מסלול ספציפי. שמה מסלול הספציפי? לבדוק מאיפה באים הרצונות, מאיפה באים המחשבות, למה אני רוצה את זה, למה אני חושב את זה, למה אני מבין את זה, למה, מאיפה זה בא. ואם אתה תלך אחורה בשרשרת, אתה תראה שזה משחק. עכשיו, מה שקורה, שאתה צריך לעשות את זה עם עצמך, אבל מה? במשחק לא כולם יש להם כוח לרוץ. אתם צריכים את המאמן שידחוף אותם. כאילו, כמו פול קום כזה, אתה נופל, דוחפים אותך, קום. נופל, דוחפים אותך. עכשיו, אני פה, כדי שכשאתה בבית יושב עם עצמך ואתה עושה איזה חקירה עצמית, אתה פתאום מגיע לפחד, אז פה אני לא מפחד מי שאתה מפחד, ואז אני אומר לך, תתקדם עוד קצת. יש שאלות שבן אדם יושב עם עצמו בבית, שואל את עצמו, והוא נעצר במקום שבו הוא מפחד לשאול עליו, או שהוא לא יודע מה לשאול עליו, הוא מפחד לשאול עליו. אם הוא לא מפחד לשאול עליו, הוא מהר מאוד היה מוצא מה לשאול עליו. רק שהוא מפחד מה לשאול הלאה, אז הוא עוצר. אז הוא בא אליי, ואני יודע מה הוא צריך לשאול הלאה, אז אני אומר לו, תשאל את זה. אז הוא מנסה לא להסתכל על השאלה, לתת תשובה לשאלה אחרת. אני אומר לו, לא, תענה למה שאני שאלתי. אז הוא נותן לא פעם תשובה לשאלה אחרת. אז הוא אומר לו, לא, תענה למה שאני שאלתי. ואז הוא חוזר אחרי כמו דוקי, רק כדי לצאת ידי חובה. אז אני אומר לו, לא, לא הבנת, תסביר. וזה מאלץ אותו לעשות את מה שהוא צריך לעשות עם עצמו. הוא, לדוגמה, נראה לי ככה, שהוא בא לפה בגלל מקרה ספציפי מסוים. לא, לא בגלל מקרה ספציפי, לא באופן כללי. לא. זה היה טריגר. לא משנה, היה טריגר, הוא בא לפה, הוא בעצם, אני חושב, כשהוא בא הוא לא חיפש מוחלט, לפחות גם אני, כשאני הגעתי ואחר לא חיפשתי בכלל. היה חרה לי, באתי, ואני פה אפשר. כן, אבל אם באמת לא היית מחפש את המוחלט, אז גם אתה בא מלכתחילה. השאלה אם הוא באמת, נכון, אני מבין מה שאתה אומר עכשיו, אבל השאלה אם הוא באמת כאילו כרגע אולי הוא מסתכל פחות. באופן יחסי, באופן יחסי. מה האמת שכרגע באמת באופן יחסי הוא מסתכל פחות? אבל למזלו הטוב או הרע, הוא גם לא באמת מסתכל יותר פחות, והוא רוצה תמיד יותר. תקשיב, אני אתן לך דוגמה. בוא נניח נגיד שהוא היה ממשיך בחיים שלו, נגיד, והולך ומפתח קריירה, ונהיה האיש הכי מצליח בעולם והכי עשיר בעולם. מה אתה חושב שהוא היה עושה כשהיה לו כמה כסף שהוא רוצה, כמה הנאות שהוא רוצה, כמה זה? מה אתה חושב שהוא היה עושה? בסוף? אחרי זה? כן, נגיד שעכשיו לדוגמה, נגיד אתה עכשיו בא אליהם איזה בעיה, אני פותר לך אותה, אתה ממשיך הלאה בחיים. עכשיו נניח שקרה לך דבר טוב, הצלחת בחיים, אבל לא חצי טוב, הצלחת בגדול, סופר. כבוד, הערכה, הערצה, כסף, כל מה שיש, אפשרי, קיבלת. מה אתה חושב שהיית עושה למחרת בבוקר? נכנס לדיכאון. נכון, ואז מה היית עושה? ואז היית מתחיל לקחת סמים? לא, ואז היית מתחיל לקחת סמים? או סמים, או מתאבד, או משהו כזה. או מתחיל לעשות ניתוחים, ואז לא עושה סמים, מתאבד, לא משנה. או שהיית פשוט עושה את מה שאתה עושה עכשיו. מה אתה עושה עכשיו? שואל לעצמך, אוקיי, למה מלכתחילה בכלל אני רוצה את זה? הרי בסופו של דבר מה שאתה עושה עכשיו זה חוסך לך את המסלול. במקום לעבוד 50 שנה, להזיע, להתאמץ, להרוויח את הכסף, ואז לשאול לעצמך למה אני חי או למה אני רוצה אותו, עכשיו תשאל את זה. הרי אם תצליח בחיים, אתה תגיע בדיוק למצב הנוכחי. כי בסוף יהיה לך המון זמן פנוי, ותגיד, טוב, בשביל מה להתאמץ? מה זה ייתן לי? אבל אני מרגיש שרע לי עם עצמי, לא יודע מה אני רוצה מעצמי. ואז אתה צריך להתחיל לשאול, טוב, אז למה אני רוצה, ומה גורם לי לרצות, אבל למה אני רוצה את זה? עכשיו, מה ההבדל? שאז לא תהיה לך הסחת הדעת לחשוב שאם יהיה לך, יהיה לך יותר טוב. זה ההבדל. תבין מה אני אומר? אם היה לך הרבה כסף, נגיד, אז לא יכולת להגיד לעצמך, אם יהיה לי יותר כסף, יהיה לי יותר טוב.
כי כרגע אתה אומר, רגע, רגע, אליעד מספר לי סיפור אחד, אבל יכול להיות שיש פתרון אחר, אולי אין לי הרבה כסף, אני לא צריך לשאול את עצמי למה אני חי. אבל אם אין לך הרבה כסף בכל זאת לשאול את עצמך למה אתה חי, אז לא יכולת להגיד לעצמך, כן, אם רק יהיה יותר כסף, כי אתה יודע שלא, אם יהיה יותר כסף, לא יהיה לי תשובה לזה. לא משנה, משהו אחר, אהבה, תשומת לב, לא משנה מה, תשים משהו אחר בסיפור. לכן מה שאני בא להגיד, שאתה כרגע עושה, אם אתה כאילו תחשוב כמה מהלכים קדימה, תחשוב, נגיד שיהיה לי את כל מה שאני רוצה, הכל יש לי. אוקיי, מה הלאה? זהו, סיימנו, באמת התנ"ך. לא קם הבוקר יותר. אתה תקום ותתחיל לחפש מה לעשות. אבל מה, למה לחפש מה לעשות? מה אי אפשר לעצור? מה, למה לחפש מה לעשות? מה אתה מבין? אתה הבנת מה אמרתי לו עכשיו? אם לך יהיה את כל מה שאתה רוצה, אתה חושב שאתה יכול יום אחד לא לקום מהמיטה בבוקר, להגיד לא חייב לקום, לא קמים? או שאתה איכשהו תחפש, תגיד משהו פה, אני חייב לשנות משהו. עכשיו, מה זה אומר? זה אבסורד. זה אבסורד, כאילו. זה אבסורד. אתה כאילו קוללת בכללה שאומרת, אתה צריך לעבוד בכל מקרה. אתה בכל מקרה צריך לעבוד. עכשיו, לא משנה מה אתה עשה, אתה תמשיך לעבוד. לא משנה כמה כסף תרוויח, אתה תמשיך לעבוד, לא משנה כמה זה, אתה תמשיך לעבוד. לא משנה מה יהיה, בסוף אתה תרצה עוד משהו. ואם לא יהיה לך אותו, אתה תרגיש רע. ואתה תרגיש מספיק רע כדי להתאמץ, להשיג אותו. ואתה תשיג אותו, ולמזלך לא, אחר כך אתה תרצה עוד משהו. עד שתצא משפטך. ואז למזלך עוד יותר גרוע, מי שירצה יסכים, מי שלא רוצה להסכים, אתה תחזור בעוד סיבוב. לא שאתה תבוא ותגיד שזה לא קלה, שזה טוב. אוקיי. אתה רוצה פעם חסר לך, פעם... מתי זה הופך להיות טוב? או מתי זה הופך להיות יותר טוב? כשאתה חווה שאתה רוצה את זה, שאתה רוצה את המשחק הזה, שאתה אומר, אף אחד לא כופה עליי את המשחק הזה. זה אני בוחר כרגע לשחק את המשחק, זה לא שאני חייב לשחק אותו, אני בוחר לשחק אותו. אז יש לי שאלה. שהוא אומר שהוא לא רוצה להתאמץ, אז הוא זה? מישהו אומר. שמישהו אומר שהוא לא רוצה להתאמץ בשביל להשיג את מה שאתה אומר. אז בעצם במילים אחרות הוא לא באמת לא רוצה להתאמץ, הוא יודע שהוא קצת כן מתאמץ. אבל במילים אחרות הוא אומר לך שהוא כן רוצה את המשחק שקיים היום. את המרדף אחרי ה... במילים אחרות, זה נכון, אבל הוא לא מודע לזה. היא אומרת שכשבן אדם אומר שהוא לא רוצה להבין מה שמסבירים לו, זה בעצם מה שהוא רוצה את המשחק. נכון, אבל מה אמרנו? שזה בתת מודע. אם הוא היה במודע, לא היה שאלה גם כן, ולכתחילה. אבל אם בתת מודע, אז איך אמרתי? אה? אבל אמרתי את זה... את חובה את זה אבל? כן. אוקיי, זו שאלה. אם את חובה שאת באמת רוצה את המשחק של הטוב והרע, אז אין שום שאלה. אבל אני חובה את זה ביחסי. נכון, למה? כי באופן יחסי זה ברמת המודע, באופן יחסי זה בתת מודע, זה לא רק במודע. וחצי במודע, חצי בתת מודע. לא, זה גם איפשהו, אני כן, כאילו כן רוצה, אבל גם לא רוצה. נכון. אז השאלה אם אפשר... השאלה היא עד כמה את כרגע חובה, שאם את רוצה, את עכשיו מסיימת את המשחק. מה זה במסיימת את המשחק? שיש לך את כל מה שאת רוצה. למה אתה אומר חובה ולא חושבת? לא רק מה את חושבת, מה היא מרגישה. לא יכולה להגיד שחושבת הרבה דברים. כמה את מול עצמך במראה חובה שאם את רוצה את מסיימת המשחק. מה זה לא מסיימת המשחק? שבמכה את כל מה שאת רוצה יש לך. זה כמו כאילו בוא נעמיד פנים שאין לך את מה שאת רוצה ונתחיל לשחק במשחק. דומה, נגיד שאתה לאים, יש לך הכל שלם, בוא נעמיד פנים שיש טוב ורע, בוא נעמיד פנים ונצחק במשחק. השאלה היא, עכשיו בעיקרון אתה יכולה להגיד אוקיי, פוס, כל מה שאני רוצה יש לי. כמה את מרגישה שאת יכולה בכל רגע לעצור להגיד יש לי את מה שאני רוצה ב-100% לא חסר לי כלום. אני אגיד לך משהו עכשיו אם את לא חובה, ככל שאת חובה את זה יותר ככה זה טוב, חובה שזה בחירה
אם את לא חובה, מה, אני יכולה להגיד שאני רוצה את הכל, איך יכול להיות שאני רוצה הכל, אני רוצה הכל, איך אני יכולה לרצות את הכל? לא, אבל אולי אני רוצה לא לחוות שאני יכולה לרצות. בסדר, בסדר, אז אם עוד פעם חזרנו למודע, ברמת המודע, כמה את חובה בפועל, במודעות. אבל אני לא רוצה לחוות את זה במודע. אוקיי, השאלה אם זה מספק אותך. אתה יכול להגיד, כן, אז בתת מודע אני חובה שאני יכולה, אבל באופן מודע אני לא חובה. אוקיי, אבל מי מדבר איתי עכשיו, המודע או התת מודע? המודע, נכון, כי המודע לא חווה את זה. אז אני מנסה לשכנע אותך שאת יכולה, ושאת גרמת לעצמך לא לחשוב שאת יכולה. אבל אם תביני את זה, אז את כבר חושבת שאת יכולה. אז, לא, אז אם אתה מנסה לשכנע אותי שאני גרמתי לעצמי לחשוב שאני לא יכולה, זאת אומרת שבתת מודע אני חושבת שאני יכולה. לא לשכנע אותך, להראות לך. אז אני חושבת שבתת מודע שלי שאני יכולה. בגלל זה אני לא מודע חושבת. אני יודע מה האמת. האמת היא מסוינת. אוקיי. אני לא רוצה להגיד מה האמת. לא, כי האמת לא נכונה. זאת אומרת, להגיד, האמת היא שאת בוחרת הכל. זה באמת האמת. האמת לא נכונה? כל האמת שאני אגיד, האמת היא שאת בוחרת, האמת היא שאת בוחרת הכל. זה לא נכון. אוקיי. יש גם אמת אחרת שאומרת, האמת היא שאת לא בוחרת כלום. כי הרבה יותר גבוה מה שנדמה לך. כי יש את הצד אחד של המטבע. מה אתה מדבר? אתה בכלל לא, אם אתה בחרת את המשחק הזה. יש את הצד ההפוך. אתה בחרת את המשחק הזה? אתה לא בחרת פה שום דבר, אתה לא בוחר פה שום דבר, זה יותר גרוע מה שנדמה לך. יש את האמת? מה האמת? שהיא מחוץ לשני אלה. היא לא שתי, היא מחוץ לזה לך, היא לא קשורה לזה. משהו אחר, לא קשורה לזה? היא קשורה לזה, דוב. לא קשורה לזה בשום צורה שלי. כלום. אל תשתה את זה לכל. אז מה את אומרת? אני אומרת, אפשר.